עוד השרון, ערב טוב קהל קדוש, בשם השם נעשה ונצליח. קדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שהגיע לכאן, בכל הברכות שבתורה, ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קודם כל תודה למשפחה היקרה, משפחת גוזי היקרה, שהזמינה אותנו לבית שלהם הקדוש הזה, לחצר הקדושה הזאת, שהשתבח שמו לעד, שבאו ועשו שיעור תורה בבית שלהם, שאין דבר ענק, כמו שהמשנה אומרת, שהתלמוד תורה זה כנגד כולם, כנגד כל המצוות כולם. בן אדם שמשקיע בתורה ובלימוד תורה, וכל שכן בזיכוי הרבים, זה דבר עצום וגדול, במיוחד בשיעור שעוד לא דרשתי אותו עדיין, שיעור ששוכב אצלי במגירה כבר לא מעט זמן, והוא חיכה כנראה שבעזרת השם לבית הזה יהיה שיעור כמו זה, ובעזרת השם שיצא ממנו רק טוב, שבצרות זה הקדוש ברוך הוא ישלח להם ברכה והצלחה, ישועה גדולה, ושכל משאלות ליבם יתגשמו לטובה בעזרת השם, ולהבדיל אלפי הבדלות שהשיעור תורה זה גם יהיה לרפואת ישורון בן שרה, הקדוש ברוך הוא ישלח לו ברכה, הצלחה, רפואה שלמה, בריאות איתנה, בעזרת השם יקים אותו מיתת חוליו במהרה בימינו, אמן ואמן. קהל קדוש, שיעור שהכנתי אותו מכל מיני הרבדים של התורה, שיעור שבדרך כלל אני לא דורש אותו, אבל הרגשתי צורך. למה? כי נתקלתי בלא מעט דברים, במיוחד בדור הזה, הדור האחרון, שאתה כבר לא יודע איפה להניח את הראש, אתה כבר שומע על עוד חד ושלום, עוד איזה צרה שהיום התקשרה לאיזה מישהי על הבוקר, בקושי הצליחה לדבר, אומרת לי, רבנו, אתה לא מאמין, אחותי בת 40, רווקה, לא מספיק שהיא רווקה, ויש לנו צער גדול מזה בכל המשפחה, גם גילו לה היום שיש לה שני גידולים בראש, שם ישמור, משהו מבהיל, היא לא הפסיקה לבכות ולייבב, בבקשה הרב, תדברו, התפללו בעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא יעשה, גם השיעור הזה גם יהיה לרפואתה בעזרת השם. נויה בא דליה, הקדוש ברוך הוא ישלח לה רפואה שלמה בעזרת השם. קהל קדוש, אני רוצה לדבר על נושא מסוים שכואב לי לשמוע על הדברים האלה, במיוחד עכשיו, במיוחד בזמן הזה, שאני לא חושב, לא מצאתי לפחות מישהו בסביבה הקרובה שלי, בסביבה הקצת יותר רחוקה ממני, שלא קשה לו, שלא כואב לו, שלא מצר לו, שלא מתחבט בתוכו איזה משהו שאומר לי, אני רוצה להתפוצץ כל יום ולצעוק לשם יתברך, למה ומה קורה. אבל עם כל זה, אני רוצה להגיד לכם שהדבר הכי חשוב, או אחד הדברים הכי חשובים, שצריך להיאחז בהם בדור הזה, זה מידה אחת שנקראת מידת הנאמנות. שואל הנביא, אומר יותר נכון, אנשי אמונה עבדו. יש אנשים שכבר אין בהם יותר אמונה. זה יכול להיות האנשים הכי קרובים אליך. זה יכול להיות האנשים שאיתך בבית. זה יכול להיות האנשים בעבודה. זה יכול להיות החברים. אומר הנביא, אנשי אמונה עבדו. אתה כבר לא יודע במי לאחז היום, במי להאמין, במי לא להאמין. בין אם זה רבנים, בין אם זה אנשים, בין אם זה מנהל שלך, בין אם זה המנהלת שלך, בין אם זה המפקד שלך, בין אם זה כל בן אדם שהוא הכי קרוב אליך, אתה כבר לא יודע אם להאמין לו או לא. מידת הנאמנות זה אחד הדברים הכי חשובים שניכר בעם היהודי הקדוש. שמאוד מאוד מאוד קשה היום לסמוך על אנשים בעיניים עצומות. שאלתי לפחות 8 אנשים בשבועות האחרונים. כמה אנשים אתה יכול לשים עליהם את היד ולהגיד אני סומך עליו? ב-100%. אתם יודעים מה, אפילו לא אנשים שהם רחוקים או חברים, אפילו משפחה. אנשים אומרים לי, לעולם לא חשבתי שאח שלי יעשה לי דבר כזה. לעולם לא חשבתי שאחות שלי תעשה לי דבר כזה. אחותי היקרה, שאני גדלתי איתה, אכלתי איתה מאותה צלחת, נשמתי את הריח שלה, התקלחנו בו, הכל עשינו ביחד, כל החיים. וגדלנו ונהיה לנו משפחות, וביום אחד היא עשתה לנו כזאתי, איך הוא אמר לי, כזאתי פדיחה עם הצוואה של אבא. לא האמנו שהיא תעשה לנו כזה דבר בחיים, רבנו. הוא אומר לי, אנחנו 5 אחים,
ארבעה בנים ואחות. אבא לכל אחד מאיתנו הוריש סכום של כסף. לצורך העניין זה היה סכום לא מבוטל, 5 מיליון שקל. כל אחד מהאחים צריך לקבל 1 מיליון שקל. אמא נפטרה לפני 20 שנה, אחותי טיפלה בו, שמחנו עליה ב-100%. ב-100%. היא לקחה את אבא, עורך דין, נוטריון, חתימות. באמת, היה כתוב שם כל מיני דברים, אבל פספסנו כמה שורות ולא ידענו. רבנו, היא גילחה לנו 5 מיליון שקל. רבנו, היא לקחה את כל הכסף, אתה לא מאמין. אתה לא מאמין. זה אח שלך מהדם שלך. איך אתה עושה דבר כזה? איך אתה יכול לעשות, רבנו, מה אתה... זה לא כתרוק, זה מציאות. אם לא נשתפר במידה הזאת של הנאמנות, כי שמו של הקדוש ברוך הוא, אל נאמן, אל מלך נאמן. השם יתברך הוא האל הנאמן. כמה פעמים זה כתוב בכל התורה, אני האל הנאמן לשלם שכר. הקדוש ברוך הוא אל נאמן. ראיתי את זה, אחד האדמו"רים הביא את זה באחד מהספרי החסידות. הוא כותב שמה, יהודי, המילה הראשונה שלו בבוקר זה מודה. מה זה מודה? מודה על האמת ומודה מלשון תודה. קוראים לנו עם ישראל על שם יהודה, שלא שיקר, שלא סילף, שלא מיכה, שלא עשה איזה יחל. לא, אבל מה הוא עדיף להגיד? היא צדקה ממני, נכון, זה שלי הילד שיש לה בבטן, זה שלי. ואנחנו נקראים על שם יהודה כי אנחנו מודים על האמת, עם היהודי זה עם של אמת, זה לא עם של חד ושלום של שקר. רבי שמעון אומר בפתח אליהו, רבי שמעון בר יוחאי, זה ששר בית הזוהר, שכל העולם באים 2 מיליון איש כל שנה אליו מבקרים, לבקר מי זה רבי שמעון בר יוחאי, וכתוב בפתח אליהו, קום ראיה מאמנה. מי זה קום ראיה מאמנה? זה משה רבנו. שמשה רבנו היה רואה נאמן, איך הוא קורא לו? רואה נאמן, שאף פעם לא יחזב את הקדוש ברוך הוא, תמיד עשה את כל מה שהוא אמר, בעיניים עצומות, לא אמר לו אולי ככה, אולי לא, אולי זה, אולי, לא, הלך אחריו, איך הוא נקרא? רואה נאמן, קום ראיה מאמנה. ולמה זה? כי לא נשארו נאמנים בדור. ומי עוד? והבהן קדישי נימה, ותאיר את כל האבות הקדושים איתך. למה? הם היו אנשים נאמנים. הם היו אנשים שלא יחזבו את הקדוש ברוך הוא. ועל זה אומר דוד המלך בתהילים, הושיע אדוני, כי גמר חסיד. מה זה הושיע השם? הייתי את הפירוש בזוהר, המתוק מדבש כותב, מי זה חסיד? חסיד זה אחד שאף פעם לא משקר. הוא חסיד של השם. הושיע אדוני כי גמר חסיד. מה המשך הפסוק? כי פסו אמונים בבני אדם. נגמר האמון. נגמר. תושיע אותי הקדוש ברוך הוא, אומר דוד המלך צועק. תעזור לי. הושיע השם, כי מה? כי גמר חסיד. כי נגמר האמון שלנו בבני אדם. שב ידבר איש את רעהו, שפת חלקות בלב הלב ידברו. אומר אביד המלך, בן אדם אומר לך היום ברחוב, וואלה אחי אני אוהב אותך, בעבודה, וואלה אני אוהב אותך, ואתה לא יודע שהוא תוקע לך לפעמים חצי מאחורי הגב, כמו שאומר אביד המלך, שב איש בלב ידברו. תדעו לכם רבותיי, השיעור הזה, מה שאני עושה עכשיו זה רק הקדמה של השיעור, כי השיעור הזה זה לא מדבר רק על אנשים נאמנים. מי הוא הגמרא אומרת שהוא הגנב הכי גדול בעולם? יש 7 סוגי גנבים, אומרת הגמרא מסכת שבועות. מי זה הגנב? מי זה השקרן ביותר בעולם? מי זה? בשיעור הזה אנחנו נראה בדיוק מי זה. שואל דוד המלך, מה ייתן לך ומה יוסיף לך? לשון רמיה. תגיד לי, שאתה הולך, משקר, מסלף, נוחל באנשים, מה זה נותן לך? אתם יודעים את מי שאלו את השאלה הזאת? אתם יודעים את מי? את הנחש, באו החיות. אמרו לו, הגמרא אומרת את זה. האריה רואה את הטרף שלו, אוכל.
אוכל בפנים. הזאב חוטף ואוכל את זה בצד. נחש, מה אתה עוקץ? תגיד לי, נחש, למה אתה עוקץ? לאכול אותו אתה לא אוכל אותו, אז למה אתה אוכל? ומה שאל אותו? מה ייתן לך או מה יוסיף לך? לשון רמיה, אתה רמאי, אתה שקרן, אתה סתם עוקץ אותו, אתה לא אוכל אותו גם, אז למה אתה עוקץ אותו? כי אתה רמאי. כי אומר דוד המלך, מה זה לשון רמיה? רמיה, מעל הקדוש ברוך הוא. אומר המתוק מדבש, אתה יודע למה קוראים לקדוש ברוך הוא אל האמת והצדק? בראשית, אות אחרונה, תף. ברא, אות אחרונה, א'. אלוהים, אות אחרונה, מם, אמת. קדוש ברוך הוא פתח את התורה באותיות אמת. קדוש ברוך הוא לא סובל אנשים שקרנים. לא יכול, הנה תכף אני אקריא לכם את המזמור הזה, לא יכול שילדו אנשים שקרנים. אנשים שהם לא דוברי אמת, אנשים שמסלפים כל היום, אנשים שרוצים לעקוץ וכל היום הם נוכלים. אבל הקדוש ברוך הוא יודע כליות ולב, הוא חוקר, הוא יודע מה קורה בלב של הבן אדם. אתם יודעים מה, אני אשאל אתכם את זה עכשיו. אמרתי, אני אשאל אתכם את זה עוד מעט, אבל אני אשאל אתכם את זה עכשיו. חז"ל אומרים בגמרא שמי שהוא גוזל, הוא פחות, הנזק שהוא עשה הוא פחות גרוע משקרן. מישהו עכשיו גזל למישהו בפנים, לזוג זקנים, מיליון שקל, זה יותר גרוע מאשר הוא שיקר אותו וגנב את דעתו. איך זה יכול להיות דבר כזה? הם אומרים שמי שמשקר וגונב את דעת הבריות הוא יותר גרוע מגזלן. שמעתם? מישהו גזל לבן אדם את כל הכסף שלו שהוא חסך כל החיים, אומרת הגמרא, זה יותר גרוע מזה שהוא שיקר לו וסילף אותו. איך יכול להיות דבר כזה? אנחנו נענה על זה בהמשך השיעור. אתם לא תאמינו מה זה חז"ל, איזה קדושים הם, ואיך הם יורדים לנבחי הנפש של הבן אדם. לנפש של הנפש של הבן אדם, איך יכול להיות שבן אדם שעשה כזה דבר גרוע, וגזל אנשים וגנב אותם, זה שהוא משקר אותם וגונב את דעתם, זה יותר גרוע מזה. אומר דוד המלך, לא יישב בקרב ביתי עושה רמייה, דובר שקרים, לא יקרון לנגד עיניי. אני רוצה אולי לחדש לכם איזה משהו, ככה אסי הזכיר לי את זה פה בחוץ. הוא אמר לי, רבנו, אתה יודע, הרבה אנשים לא באו כי הם הלכו לפה סוכת אבלים. וזה בסדר, זה בסדר גמור, זה לא... הכל, זה מצווה ענקית ואין שום בעיה עם זה בכלל. אבל אתם יודעים מה הבעיה שלי? שיש אנשים שהם שכחו שהם הולכים להגיע ליום הזה גם. יש אנשים שהם שכחו שהם הולכים לעמוד לפני הקדוש ברוך הוא, מלך העולם. הוא המלך של העולם, הוא הולך לתת לו דין וחשבון על כל דבר שהוא עשה אי פעם בחיים. שכחו את זה אנשים. ואומר הקדוש ברוך הוא, דובר שקרים לא ייכון לנגד עיניי, אני אפילו לא אראה אותו בעיניים. כי הקדוש ברוך הוא, כל כולו, כל ההוויה שלו, זה אמת. נוכל, גנב, שודד, שקרן, לעולם לא יישב ליד הקדוש ברוך הוא. מי יעלה בהר אדוני ומי יקום במקום קודשו? מי יושב ליד הקדוש ברוך הוא? נקי כפיים ובר לבב, אשר לא נשא לשווא נפשי ולא נשבע למרמה. מה עוד אחרי זה כתוב? יישא ברכה מאת אדוני וצדקה מאלוהי אישו. מישהו בן אדם של אמת, חסיד של אמת, אוהב את האמת, לא בורח לשקר, יישב ליד הקדוש ברוך הוא במקום קודשו בעולם הבא. אבל אומר דוד המלך, מי זה נקי כפיים ובר לבב, שהלב שלו נקי, נקי מדברים רעים, נקי ממרמה, נקי משטויות, נקי משקרים. אתם יודעים איזה קשה היום לשמוע שיש חוסר נאמנות בבתים? האישה אין היא עינק משקרת לגבר בפנים.
בפנים הוא אומר לאשתו שהוא בעבודה והוא בכלל במקום אחר. בפנים! עכשיו היא אומרת לי, אני יודעת שהוא לא בעבודה. אני יודעת שהוא לא שם. איך את יודעת? דיברתי עם החבר שלו, אמרו לי שכבר הוא שעתיים כבר לא בעבודה. הוא כבר הלך. כי פסו אמונים בבני אדם. קשה היום לסמוך על בן אדם. לפעמים אני אומר לאנשים, שתבח שמולד, שיש פה חבר'ה צעירים. שימו לב, טוב, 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 עם מי אתם מתחתנים? אם את מזהה שיש לו בזילות לצדדים, והוא מסתכל, וכל היום העיניים שלו באינסטגרם ובשטויות, אל תתחתני איתו. תגידי שאברהם אמר את זה. כי כשאת תתחתני איתו, הוא ימשיך להסתכל. מה את רוצה? הכרת אותי ככה. מה, אני לא מבין, מה נהיית לי עכשיו? לא, אני רוצה שתסתכל רק עליי. אין רק, אין. רוצה להסתכל. מה תעשי? ככה זה. היום זה מה שאני שומע. את צריכה למצוא גבר שיסתכל רק עלייך. ולהגיד, בוא נה, ראית, הוא אומר לאשתו, וואלה, את ראית את זאתי, זה, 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 זה. בפנים. תסתכל ותבחר לך אישה שהאישה הזאת מסתכלת ורוצה רק אותך. ולא מעלה תמונות כדי שיתנו לה לייקים כל היום, כי זה השקר הכי גדול בעולם. היא מעלה תמונות באינסטגרם ובטיק טוק כדי שיתנו לה תגובות, וזה זה, גם את זה, גם את זה הכנסתי פה. רוצה תשומת לב, אל תחפש אישה שהיא רוצה תשומת לב. מה, אבל רבנו, אז איפה אני אמצא? תמצא, יש הרבה מקומות טובים, משתבח שמולד, שלא חסר. למצוא אנשים שלא דבוקים בשקר הזה. השקר הכי גדול היום זה השקר הזה שנקרא רשתות חברתיות. זה השקר הכי גדול בהיסטוריה. זה השקר שמראים לך תמונה שקרית. ראיתם כל הזוגות שהזוגיות שלהם היא מתוקשרת, מגיעים לגירושים כמעט, כמעט כולם. כל שנייה הם מעלים איפה הם, כל שנייה הם עושים מה, בואו בואו תראו איפה אנחנו, מתחבקים, זה זה זה, וואי איך הם התגרשו? איך הם התגרשו? יש עליהם 250,000 עיניים, מה איך הם התגרשו? איך הם לא התגרשו? השקר הכי גדול שיש, זה הדבר הזה שמציירים לך ומראים לך תמונה שקרית, שזה לא אמיתי. הוא מעלה עכשיו אוטו שהוא קנה, איזה BMW, כל האוטו הזה, אנשים לא יודעים, זה בהלוואות, אבא שלו משכן את הבית, ממשכן את... זה הכל זה, אבל מה הוא מראה? את האוטו. שקר. היא מראה כאילו בזוגיות אצלהם הכל טוב. חיבוקים, נשיקות, פתאום היא נעלמת מהאינסטגרם איזה כמה ימים, ככה אמרו לי, נעלמת כמה ימים, פתאום איפה? זהו. היא מחקה את התמונה שלהם ביחד. מה? למה? איך זה קרה? איך זה קרה? למה להראות שקר? אתה נוסע עם אשתך למלדיבים, מה אתה מעלה את זה? אתה מוציא לאנשים את העיניים. תצלם גם את זה שכל הדרך אתה ואשתך רפתם כללות. למה אתה לא מצלם את זה גם? צלם את זה שרפתם עד שהגעתם למלדיבים. למה? שקר. זה שקר! וזה השקר הכי גדול בעולם. הכי גדול. ואנחנו דבוקים לזה כל הזמן. כל היום, כמה פעמים ביום. כמה פעמים אני אומר לאנשים, תעשה לעצמך טובה גדולה בחיים ותמחק את זה. לא, רבנו, מה, חברים, פה, שם, אין לך חבר אחד שם. חברים האמיתיים זה לא באלה. זה חבר אמיתי לחיים שלך. נאמן, שאף פעם לא יבגוד בך, בחיים. זה חבר, שם אין חברים. שם יש בדיוק הפוך מכל החברים. שם אתה יכול הכי הרבה להיפגע, שם אתה יכול הכי הרבה שיקרה לך דברים, שם יש הכי הרבה לכלוכים, שם יש הכי הרבה שחור, ושם יש הכי הרבה שקר. נאמנות בטוח אין שם. תמיד אני אומר לאנשים, תמצא לך 2-3 חברים טובים, שאתה יכול לסמוך עליהם, וצא לדרך. מה? אני, לפני איזה כאן מן, איזה מישהו, דיברתי איתו, שתבח שמולד ששכנעתי אותו בסוף כן למחוק את הפייסבוק אחרי שהעברתי לו את הדברים. כמה חברים יש לך בפייסבוק? אמרתי לו, כמה חברים יש לך? אמר לי, יש לי איזה 4,000. אוי, יפה. עם כמה ומה אתה בקשר יומיומי?
הוא אמר לי, אולי עם חמש. נו, אז מה קורה פה, תסביר לי. אני לא הבנתי אותך. חמש, כמה הם אתה נפגש מהם? הוא אומר לי, עם אף אחד. אמרתי לו, נו, אני לא מבין. מה אתה משקר לעצמך? מה אתה עושה לעצמך את החיים ככה? אתה יודע, עזוב את התורה ואת הכל רגע בצד ואת השקר ואת הכל. אתה יודע כמה זמן בחיים אתה חוסך לעצמך ואתה יכול לעשות בזמן הזה הרבה דברים שהם טובים ואתה מתעסק כל היום בשטויות האלה וזה השקר הכי גדול שיש בעולם. למה אתה עושה את זה לעצמך? לפני כמה זמן היה לי שיחה עם איזה אבא מדרום הארץ שאני הולך אליו גם שיעורים. הוא אמר לי, תראה רבנו, אני השתבח שמו לעד שהוא הזמין אותי כבר כמה פעמים ואני שמח בזה מאוד, כי זה אחד שעבר איתי דרך לא פשוטה, איתי יחד כבר כמעט שנתיים. והוא אמר לי, תראה, אני יכול להגיד לך את זה בפה מלא, מאוד קשה לי להגיד לך את זה, אבל יש לי ילד בבית שעושה לי את המוות. תראו, מה זה מוות? הוא אומר לי, לפני שבוע, הוא לא ידע את זה, לפני שבוע מצאתי אצלו בתוך החדר סמים. סמים, רבנו. זה ילד שלא נוגע בסיגריות, רבנו. איך זה הגיע לחדר שלו, אני לא יודע. התביישתי לשאול אותו, שהוא לא יגיד לי, שלא ישקר לי. מה אני עושה מצב כזה? אמרתי לו, לדבר איתו. איך הקשר ביניכם? כמו חברים? כמו חברים. אני רוצה להגיד לכם משהו. הדבר הכי, הכי, הכי גרוע, חס ושלום, שיכול להיות בעולם, ושמו כן הוא, זה משבר אמון. זה ששוברים את האמון אחד שבשני. אתה אומר לבן אדם שאתה במקום א', ואתה נמצא במקום ב'. אתה מבטיח... הוא מבטיח לך, אתה מבטיח לו, שלא יהיה יותר את הדבר הזה, וזה חוזר על זה. וזה נקרא משבר. למה זה משבר? מלשון שבר. כי זה נשבר. ומשהו שנשבר, מאוד קשה לאחות אותו. זה אפשרי, אבל זה עבודה מאוד גדולה. וזה קשה מאוד. כי מה זה אמון? אמון זה דבר נשגב. זה עמוק. אני בוטח בך. אני יכול ליפול לידיים שלך ואני בטוח. אני שם את מבטחי בך. אני לפעמים נותן לך לשמור על הכסף שלי אצלך. אבל שאין אמון ויש משבר ואתה מגלה את זה לפעמים גם אחרי שנים, אתה התרסק לך החיים. כי אמון זה דבר הכי גדול שיש, שהוא נבנה עם השנים. וביום אחד אפשר לרסק אותו. כמה פעמים אני אומר לאנשים, לפעמים עדיף להגיד את האמת. היא כואבת, בצורה מכובדת, עדיף להגיד את האמת. אף פעם אל תשקר. אל תשקר. כי דובר שקרים לא ייכון לנגד עיניו של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא לא מסתכל על בן אדם שהוא שקרן. כי כל ההוויה של הקדוש ברוך הוא זה אמת. מה אומרים בסוף שמה ישראל? השם אלוקיכם, אמת. אתם יודעים כמה פעמים יש את המילה אמת? אמת שאתה הוא השם אלוקנו בתפילת שחרית. מי האמת של שמה ישראל? עד הסוף. עד תפילת עמידה. 9 פעמים יש את המילה אמת. אתם יודעים, כל דבר שתיקחו בעולם, כל דבר שתיקחו אותו בעולם ותעשו את הגימטריה שלו, תקבלו את המילה אמת. הכל. כוס, כוס, חף זה 20, וו, זה 6, סמך מה זה? 86, 8 ועוד 6 כמה זה? 14, נכון? יפה. תורידו מ-86 14, כמה יצא? כמה? 7 ועוד 2? 9. כל גימטריה שתעשו ככה, על כל עצם בעולם, זה 9 יוצא. כל גימטריה שתעשו. כי 9 הקדוש ברוך הוא חתם בכל דבר בבריאה, חוץ מדבר אחד. שקר. שין כמה זה? 300. 300. קוף כמה זה? 100. כמה זה רש? 200. כמה זה יוצא ביחד? 600. 6 זה הפוך ממה? מ-9. ו-6 ועוד 0 ועוד 0 נשאר מה? 6. כי זה שקר. שקר זה הפוך.
תשע, הקדוש ברוך הוא זה אמת. חתם את הדבר שלו בכל דבר בבריאה. קחו את הדבר הכי גדול, גם את המילה אנציקלופדיה, תעשו את הגימטריה שלה, תורידו את הגימטריה הקטנה, יוצא תשע. הכל יוצא תשע. חוץ מהדבר הכי גרוע בעולם. מה זה? שקר. אומר שער החנופה באורחות צדיקים, אמר רבי ירמיה בר אבא, ארבע כיתות אינה מקבלות פני שכינה. יש ארבע כיתות שלא מקבלים את שלא זוכים לקבל את פני שכינה בעולם הבא. ומי הם? קט לצנים, קט חנפנים, קט שקרנים, וקט מספרי לשון הרע. אותיות חשמל. חנפנים, שקרנים, לצנים, מספרי לשון הרע. למד, אחרון. תדעו לכם רבותיי, אחד הדברים הכי קשים בעולם, ככה כותב רבי נחמן מברסלב, הוא כותב שאחד הדברים הכי קשים בעולם, הוא כותב את זה באוצר העירה, זה דיבור. דיבור יכול לעשות שינוי במציאות. דיבור יכול לעשות שינוי בעולם. למה? הדיבור יש לו כוח הכי גדול שיש מהכל. הדיבור יש לו כוח שאין אותו באף דבר אחר. במה יש כוח עוד חוץ מהדיבור? זה הקדוש ברוך הוא. וידבר השם אל משה, ויאמר השם אל משה. הכל זה במה היה? במה? בדיבור. בן אדם יכול להנחות בן אדם על פי מה? הדיבור. בואו אני אספר לכם משהו. לפני כמה שנים, כמה שנים טובות אפילו, שעוד היה אפשר כן לעשות את זה, לפני כמה שנים טובות, נסו שני אחים מהארץ לחוץ לארץ, רצו לעשות כסף. רצו קצת, פעם היה אפשר לטוס לארצות הברית קצת, לעשות כסף. היום זה גם, הם קלטו את כל הישראלים, כבר אי אפשר לעשות את זה יותר. הם טסו לחול. והם אמרו, איך נעשה, מה נעשה, מה נקנה, מה נמחור, מה נעשה, הם פה, מה שם. הם הגיעו, נראה לי זה היה בלוס אנג'לס, הם הגיעו לשם, ראו מפעל. המפעל הזה היה עומד לפני סגירה. מה היו מוכרים במפעל הזה? שקיות ניילון. שקיות ניילון. של מה? של השפע. כמה אתה רוצה על המפעל? זה היה גרושים. למה המפעל היה לפני סגירה? אמרו, טוב, אח הגדול ואח הקטן. אמרו, טוב, בוא נקנה, נראה מה נעשה. התחילו לעבוד. מוכרים, רואים, הם לא מתעשרים, לא מצליחים להתפרנס, לא מצליחים לעשות שום דבר. מה הם עשו? האח הגדול אמר לאח הקטן, תקשיב, בוא נעשה ככה. כמה יש בתוך השקיות? אמר לו, 100. אמר לו, בוא נרשום 100 ונשים 90. נגדיל פשוט את הגליל קצת בפנים, נראה אותו דבר. אמר לו, זה מסוכן, יתפסו אותנו, זה גשות, זה גניבה לאור יום. הוא לא אמר לך, צריכים להתפרנס, להביא אוכל קצת הביתה. ומה אכפת לך, הם גם, הם לא מאמנו, אז תרביץ. טוב, עובדים, עולים קצת מעל המים, עובר כמה חודשים. האח הגדול בא לך הקטן, מה אתה אומר? בוא נגדיל את הפרמיה. אמר לו, מה אתה רוצה? אמר לו, בוא נרשום 100 ונשים 80. אתה נורמלי? כבר עקצנו אותם. צריך אוכל קצת, צריך לחיות. אבל אתה חי, אמרו, לא יודע, בוא נחיה עוד קצת, מה אכפת לך? טוב, נו, עשה את זה. עובדים, כבר הגיעו, ברוך השם, חברה מצליחה. עובדים. אחרי כמה זמן, אחי, מה אתה אומר? אמר לו, מה? אמר לו, די, עזוב אותי, עד כאן. אמר לו, מה אכפת לך? פעם אחרונה. אמר לו, מה? פה נרשום 100, נשים 70. מה 70? מה זה גזל? זה שוד לאור יום. מה זה, אתה נורמלי? אמר לו, מה אכפת לך? צריך לאכול. אבל אתה אוכל, כבר יש הכל. עשו ככה, 70 ורשמו 100. 70 רשמו 100. טוב. עובר זמן. תדעו לכם שהתייעצתי עם כמה אנשים גם מחוץ לארץ, שאחד הדברים הכי קשה להם זה שאין להם יהדות. בחוץ לארץ מאוד קשה היהדות. מי שהיה פעם בחול הרבה זמן, הוא יודע שאם אין לך קהילה של יהדות, אתה טיק טק הופך להיות השם ירחם. טיק טק. יום אחד הם ראו,
ראש השנה, יושבים, סעודה באיזה בית כנסת, התכוננו ליום ראש השנה, סעודה, וזה וזה, אחר קטן קצת התרגש, אמר, וואי, איזה יופי, בוא, נלך, לא, היינו בסעודות חג כבר שנים, אתה לא נורמלי, כלום, שום דבר, מה, אתה שפוי? הגיע יום כיפור, הם שמרו, וזהו, תקשיבו טוב למעשה הזה. תראו מה זה, הקדוש ברוך הוא, שהוא אוהב כל יהודי, באמת, הוא יוכל להגיע עד אליו. לפני ראש השנה יש את חודש אלול, וחודש אלול, כל הרבנים, הדרשנים, מפציצים, רק שאנשים יתחזקו ויחזרו בתשובה. כולם, אין דבר כזה שלא. הם יושבים, והם אמרו לי שהם התאכסנו שם איזה יום לפני, ויום לפני היה דרשה, והם יושבו בתוך הדרשה. על מה הרב דיבר? על עבירה יחידה מסוגה במינה, קוראים לעבירה הזאת גזל. שאומרת הגמרא שאפילו גזל מהגוי אסור, שזו עבירה מדאורייתא לכמה פוסקים. מי שיש בו ניצוץ יהודי והוא שומע שהוא עושה עבירה ויש את זה בו, הוא אומר, אוי, אוי, אוי ואבוי, מה אני עושה גזל? מה אני עושה? אוי ואבוי. והם שמעו שגזל זה מביא ככה וככה ומכות השם ירחם. באו לרב, אמרו לו, כבוד הרב, אפשר איתך שיחה רגע בצד? אין בעיה, אבל לא, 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 בצד, בתוך החדר, בפנים. אמרו לו, כן, אין בעיה. תגיד לי, הרב, יש לנו שאלה קצת, זה לא אנחנו, זה אנשים אחרים. שאלה רגע. אנשים אחרים, לא, לא אנחנו. אם בן אדם עשה גזל מגוי, מה זה אומר? או, גזל מגוי זה מסוכן. אמרו לו, למה? אמרו לו, תראה, ביום כיפור, כולם עומדים ליד ההיכל בכל נדרי, וכל אחד מוחל לחברו ואומר לו, מחול, מחול, מחול. אבל הגוי, אין לו יום כיפור. הוא לא באמת מוחל, כי הוא לא יודע שצריך למחול אפילו. ומי שגוזל את הגוי, אין לו מחילה עולמית. כמעט קיבלו את כיף לב. מה, מה קרה? למה נהייתם לבנים? מה קרה? ספרו לי. הרב, אנחנו לא יודעים איך לצאת מזה. מה, מה, מה קרה? ספרו לי. אנחנו עשינו ככה וככה, ומחרנו ככה, ורשמנו 60, 80, 90, 70... ומחרנו לכל האנשים בכאילו, והתעשרנו מזה. הרב, לא הבאת השתונות. אני יכול רגע להגיד לכם משהו? כן. אתם יודעים מה כותב רבנו יונה בספר שערי תשובה? הרב, מי זה רבנו יונה, הרב? אבל מה הוא כותב? הוא כותב שיש שלב רביעי של התשובה, אחרי וידוי, חרטה, קבלה לעתיד, יש עוד שלב. איך קוראים לזה? תשובת המשקל. איפה שחטאת, שם גם תתקן. הרב, דבר במילים שלנו, מה צריך לעשות? כמה שנים אתם כבר עושים את זה? אמרו לו, סביבות 6 שנים. לא, לא, כמה שנים. לא, 6 שנים ו8 חודשים בערך וכמה ימים. מצוין. 100 יום אתם רושמים 100 ומוכרים 130. זהו. מה הרב? כן. איפה שפגמת, שעשית גזל, שם הגמה, תתקן. איפה שהיית רמאי, שקרן, נוכל, שם גם תתקן את זה. הרב, השם ימחה לנו, זה אני כבר לא יודע. אני יודע מה שכתוב. כתוב שבן אדם איפה שהוא חטא, שם יתקן, נקרא תשובת המשקל. תקשיבו טוב למעשה הזה. והם עשו את מה שהרב אמר להם. הם שמו 130 ורשמו 100. 130 ורשמו 100. אחרי חודשיים, דפיקות בדלת, פותחים את הדלת. מי זה? FBI. כן? מה אפשר לעזור? אתם הבעלים של המקום? כן, אפשר רגע אתכם? כן? הביאו להם דף של חקירה, אתם צריכים להתייצב פה ופה. אמרתי לך, זה מתחיל לבכות, זה מתחיל לסתות, זה התחיל לבכות, זה התחיל להרביץ לו. למה, למה, מה קרה? יגידו לכם גם בחקירה. התיישבו בחקירה, כל אחד בנפרד, תגיד לי, למה אתה שם 130 שקיות ורושם 100? אמרנו, למה אתם שואלים אותי דבר כזה? מה אני קשור לזה? אדוני, שאלנו אותך שאלה. למה אתה רושם בשקיות 100 ושם 130? מה אתה עשיר? מה אתה זה? לא, אני רוצה לעשות חסד. מה הבעיה? אני רוצה לעשות חסד. למה אתם שואלים אותי את זה?
כי הגיעו תלונות של אנשים מכל רחבי אמריקה ששמים להם פחות בסקיות. ואנחנו רוצים לשאול למה שניכם עושים הפוך ממה שעד היום התלוננו בפנינו. רוצים לעשות חסד, מה הבעיה? אין שום בעיה עם זה. תראו את זה בגוגל, את המעשה הזה. והאנשים האלה פורסמו שהם עשו חסד עם העם האמריקאי, שני היהודים האלה, והם יצאו מצליחנים גדולים. למה? הם הבינו. איפה שקלקלתי, רימיתי, הייתי נוכל גדול, שמה אני גמה, יתקן. כל היהדות זה להיות נאמן, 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 ולא להיות רמאי. היה אחד שקראו לו בתורה לבן הארמי. מבחוץ הוא נראה לבן, אבל בפנים הוא מה הוא? ארמומי. רמאי. כשמו לבן הוא. מעשיו נראים טובים, אבל הוא היה מחשב גדול. היי, בואו תקשיבו. אתם זוכרים את השאלה ששאלתי אתכם? איך יכול להיות שבן אדם עושה גזל, והוא יותר פחות מבן אדם שמשקר לבן אדם בפנים וגונף את הדעת שלו? אתם יודעים למה זה? אסי צדיק שלי, גזל אפשר להחזיר. גנבתי חד ושלום מבן אדם, מישהו גנב ממישהו, אפשר להחזיר את הגזל הזה. לקחת מבן אדם גזלה, אפשר להשיב אותה, אומרים חזל. אבל שגנבת את הדעת של הבן אדם שיושב מולך, אי אפשר להחזיר את זה. אי אפשר להחזיר את זה שגנבת דעתו של בן אדם, אי אפשר. הוא בא, התארח אצלך בבית, מזקת לו וויסקי 777, ואמרת לו שזה מה זה ג'ק דניאלס, שזה בלק. מה זה? אומרים חזל, זה גניבת דעת. מה זה? זה שקר. זה יותר גרוע מגזל. אומר המדרש בויקרא רבה, שהיה אחד שקראו לו רבי ינאי. רבי ינאי היה מהלך בשוק, ופתאום רואה איזה בן אדם, רב גדול, הוא לבוש כמו רב גדול, צדיק, חסיד. אמר לו, אני יכול לארח אותך בביתי? אמר לו, כן, בוודאי. יושב מולו, הוא רואה בן אדם אוכל בלי לברך. אומר לו, ידבר מר, אגיד איזה דבר תורה משהו. אומר לו, אני לא יודע. אומר לו, אגיד איזה פסוק. אומר לו, אני לא יודע. אומר לו, לברך ברכת המזון, הבאתי לך לאכול. אמר לו, אני לא יודע. אומר לו, מה אתה לא יודע? מה אמר רבי ינאי? כלב אכל בביתו של רבי ינאי. זה לא בן אדם. שואל המדרש, למה אתה קורא לי ככה? הוא אומר לו. למה אמרת לי ככה? הוא אומר, עברתי היום ושמעתי ילדים. מה הם אומרים? שהתורה היא לא של רבי ינאי. של מי? מורשת קהילת יעקב. לא של מורשת קהילת ינאי. זה לא התורה שלך. אמר לו, אז למה התלבשת כמו שהתלבשת? התלבשת כאילו אתה אדמור, התלבשת כאילו אתה רב חסיד, התלבשת כאילו אתה גדול שבגדולים. למה התעת אני? למה התעת אותי? ואיזה זכות יש לך שבכלל באת לשבת אצלי לאכול? אתה יודע מה זה לאכול אצלי? לא מתוך גאווה, הוא גדול הדור. אמר לו, מעולם לא ראיתי שני אנשים רבים ולא עשיתי שלום ביניהם. מעולם לא הייתי, אף פעם לא הייתי הולך לישון אם הייתי יודע שישנייה שני אנשים שהם לא בשלום. אין דבר כזה אצלי. ובן אדם היה אומר עליי דברים רעים, לעולם לא ישבתי לו רע, אף פעם. אמר לו, רק אתה צריך לשבת אצלי. אתם יודעים למה סיפרתי לכם את המעשה הזה? יש אנשים, הוא הולך לפגישה, הוא הולך לקחת אוטו מחבר, שעון רולקס דייטונה מזויף, והוא הולך לפגישה. מה זה? גניבה דעת. הוא גונב את דעתו של האדם שיושב מולו כאילו הוא מה? עשיר. והוא לא עשיר. הוא גנב דעת. ואומרים חז"ל במסכת חולין,
אפילו לגנוב את דעתו של הגוי אסור, כל שכן של ישראל. שבן אדם אסור לו אפילו לגנוב את דעתו של בן אדם שהוא לא יהודי, כל שכן שהוא מעם שלך. וכתוב על אבשלום, ויגנוב אבשלום את לב אנשי ישראל, שעשה לעצמו כאילו הוא רוצה לדאוג לזכויותיהם, הוא בפועל התכוון לדאוג רק לעצמו. כמה פוליטיקאים אנחנו מכירים? אני אדאג לכם, אני אבנה לכם פה בתי כנסיות, אני אעזור לכם, אל תשכחו אותי, תצביעו זה, תבואו זה. מה זה? אומרת הגמרא, זה גניבה הדת. כי אם הוא לא מתכוון לעשות את זה ורק רוצה שיבחרו בו, זה גונב דעת הבריות. וזה יותר גרוע מלגנוב לבן אדם כסף וממון, זה יותר גרוע מגזל. הוא כותב בחנויות, מכירת חיסול. מכירת חיסול, מחסלים את כל החנות. והוא לא מחסל את כל החנות. מה הוא רוצה, שמה יעשו? ייכנסו! ואחרי שבוע אתה רואה אותו, מה? פתוח! זה גניבת דעת. אתה מראה משהו על עצמך שאתה לא. זה גניבת דעת הבריות. זה הדבר הכי גרוע שיש, וכמה צריך להיזהר בזה. וזה חיים שלמים של עבודה. זה לא חיים, זה לא עכשיו עבודה של איזה שנה, שנתיים. זה חיים שלמים של שליטה במחשבה, שליטה בדיבור. לא לגנוב את הדעת של הבן אדם שיושב מולך, כי גזל אפשר להחזיר. ודעת שגנבת עם בן אדם אי אפשר להחזיר. גרמת לו לחשוב עליך משהו שאתה לא. מה עשית? כמו אבשלום, ויגנוב את לב העם. גנבת לו את מה? את הלב. זה הכי גרוע שיש. כותב לה באינסטגרם, חיים שלי, איזה יפת, איזה זה. והיא חושבת שבאמת, והיא לא יודעת מה הוא חושב, מה? באמת. גניבה דעת. וזה יותר גרוע מגניבת ממון. היא חושבת שהוא האביר על הסוס הלבן, והיא לא יודעת שהוא השד על האביר השחור. זה הכי גרוע שיש. אך אין יותר גרוע מזה, מלגנוב דעת של מישהו. וקשה, קשה, אני אומר לכם, זה עבודה של שנים. כי זה לא שקר לבן, זה השקר הכי שחור שיש. כי אתה גורם לבן אדם לחשוב עליך משהו שמה? שאתה לא. אומר הרמב״ם, אסור לאדם להניג עצמו בדברי חלקות ופיתוי, ולא יהיה אחד בפה ואחד בלב, אלא תוכו כברו, והעניין שבלב הוא הדבר שבפה. אף פעם אל תגיד משהו בפה שאתה לא חושב עליו, מה? בלב. אבל עם כל זה, שאתה כזה או את כזאת אישה של אמת, אף פעם אל תגזרי את הבן אדם שמולך בשם האמת. אף פעם אל תחתוך את הבן אדם בשם האמת. נכון, צריך להגיד את האמת, אסור לשקר. אבל אם אתה יודע שהאמת שאתה תגיד תפגע בו, אל תגיד כלום. אם אתה יודע שהאמת הזאת שאתה הולך להגיד אותה ואתה הולך לחתוך אותו כמו סכין של ארקוס, אל תגיד כלום. כי זה יכול לעשות הרבה יותר רע. אז מה, אז רבנו, אז לשקר? לא. פשוט לא להגיד את האמת. כי האמת הזאת היא גם הורגת. יש אנשים שהורגים בשם האמת. אומר הפירקה דרבנו הקדוש. זה ספר שכתב אותו רבי יהודה הנשיא. שלוש נענשו כי אמרו את האמת. איך אפשר להיענש? נענשו. הנחש הקדמוני, דואג האדומי והמרגלים. שלושתם אמרו את האמת, הם לא שיקרו. מה שהם ראו, הכל הם אמרו אמת. אבל הם נענשו על זה. כי יש אמת לפעמים שלא אומרים אותה. הייתי לפני איזה חודש ומשהו, עזבו, שאני לא אגיד ואחרי זה יראו את זה, יגידו שאני מדבר על זה. הייתי באיזה מקום שהייתה שם מישהי שבפנים בישה מישהי עד שהיא לא ראתה אותה בוכה, היא לא הפסיקה לבזות אותה. למה? בשם האמת. אני חייבת להגיד את האמת. טוב, תתנצלי, אני לא מתנצלת, אני גאוותנית. אני גאוותנית, אני לא יכולה להתנצל. בשם הגאווה,
לחתוך אנשים. בשם האמת שלך, לא לרצוח אף בן אדם. אל תהרוג אותו בשם האמת. כי האמת לפעמים גם מה? הורגת. חשוב לא לשקר. אבל חשוב גם להגיד את האמת, אבל תראה שהיא לא הורגת אף אחד מולך. זה הכי חשוב. אומר אחד המפרשים, באר הגולה שמו, אומר, אני כותב את זה לדורות, שראיתי שרבים העשירו, נהיו עשירים, מגניבה דעת הבריות, וגם דעת הגניבה, אומר, וגם גניבה דעת הבריות מגויים. אומר, וראיתי שהם יורדים אחרי זה מנכסיהם, כי כל מה שעשו, עשו אותו על דרך השקר, ולא על דרך האמת. אומר, שהם חשבו שיעלו לגדולה והצליחו והשאירו, ולא השאירו אגורה אחת למי? הוא לא כותב פה אגורה. אומר, ולא השאירו שום דבר, שום פרוטה, לבאים אחריהם, לילדים שלהם. למה? כי כל הבניין הגדול שהם בנו אותו, הם בנו אותו על שקר אחד גדול. וכל העסק שלהם היה בנוי על שקר, והכל זה היה על שקר. הנה, תסתכלו. יש הרבה תוכניות עכשיו, הטלוויזיה, שאני לא אזכיר את השמות שלהם, שהם מגלים אנשים, שהם עושים לאנשים שיימינג בטלוויזיה. אתם יודעים מה הגמרא אומרת? הגמרא אומרת שהקדוש ברוך הוא חס על כבודם של רשעים אפילו. כל שכן של על צדיקים, אבל על רשעים הקדוש ברוך הוא חס על כבודם. מבלי להתבייש. מבלי להתבייש שהם מעלים לך דברים ומביישים אנשים. אני מכיר איזה בן אדם, הוא דיבר איתי לפני שבועיים, רבנו, עשיתי טעות, התנצלתי, דיברתי איתו 4 פעמים אני חושב, התנצלתי, עשיתי טעות, נכון, הייתי צריך לעשות את זה, מסכים, התנצלתי, החזרתי את כל הכסף, הכל, מודה ועוזב ירוחם, שיעזבו אותי. הם כל שבוע מעלים עליי איזה משהו אחר, הם כבר עזבו את הטלוויזיה, עברו לטיק טוק, לאינסטגרם, לכל המקומות האלה, כל שבוע הם מעלים עליהם משהו אחר, שיעזבו אותי. אני אתאבד בסוף בגללם. מי אמר שמותר לחשוף ככה בן אדם? איפה זה כתוב שצריך לחשוף ככה מישהו שעשה דבר עוולה? לחשוף אותו שכולם יראו וישפכו את הדם שלו גם אחרי זה? ויבזו אותו? ויעשו לו רע עוד יותר? אני לא אומר שמה שהוא עשה זה נכון. זה אפילו לא, זה אפילו לא לעניין וזה לא צודק. אבל גם בן אדם שעשה רע ומודה ועוזב ירוחם. חיפר על הנזק שלו, החזיר את, ה, את, ה, את, ה, את הדבר האבוד שלו לאותה החברה. חלס, לשחרר. גם הקדוש ברוך הוא אומר את הגמרא, חס על כבודם של רשעים. חס עליהם. רבי עקיבא ורבי יוסי יושבים ביחד. לומדים תורה, גמרא מסכת שבת. אמרו לו, תגיד לי, מי המקושש? כתוב בתורה שהמקושש, מה עשה? לקח עצים, עשה ערמות ערמות ביום שבת, זה חילול שבת. המחלל שבת הראשון בתורה, לא כתוב את השם שלו. מה אומר רבי עקיבא? המקושש אצלו פחד. אמר לו רבי יוסי, למה אתה אומר את זה רבי עקיבא? עקיבא, עתיד אתה ליתן את הדין, ככה הגמרא אומרת. למה? התורה כיסתה, למה אתה מגלה? התורה כיסתה על הבן אדם, אל תגלה את זה. תגיד לי, אומר לו, משה רבנו עומד, אהרון עומד איתו, מרים אומרת, עומדת יחד איתם, ביחד. תגיד לי, מי ששומע לשון הרע, ומי שמדבר לשון הרע, מי יותר גרוע? השומע או המדבר? השומע. תגיד לי, אז למה רק מרים הצטרה? כתוב שמרים הצטרה, נכון? היא קיבלה עונש? היא שבוע איתה מה? את צורת, נכון? תגיד לי, אהרון לא הצטרע? אמר לו רבי עקיבא, אף אהרון הצטרע. למה אתה מגלה את זה? למה אתה מגלה את זה? התורה כיסתה, למה אתה מגלה? אף אהרון הצטרע. מי גילה את זה? רבי עקיבא. התורה לא כיסתה, לא גילתה את זה, למה? התורה חסה על כבודם של עוברי עבירה. בלשונם, חסה על כבודם של רשעים. מה זה רשע? זה לא בן אדם רע. זה אחד שעובר, עושה חטאים.
לא צריך לפרסם אותו. לא הלך, לא, לפעמים לא הלך לך בזוגיות עם בעלך, לא הלך לך בזוגיות עם אשתך. מה אתם שופכים את הדם אחד של השני בתקשורת? לא, זה אמת, נכון, זה אמת. אבל האמת הזאת היא, אף אחד לא תתחתן איתו אחרי זה, אף אחד לא יתחתן איתה אחרי זה, כי תראה מה עשיתם. שפכתם את הדם אחד של השני. בשם האמת. יש מקומות שלא צריך להגיד את האמת. עדיף לשתוק. הגמרא אומרת, למה מגרשים אישה? למה צריך בכלל לתת סיבה לגרש אישה? למה? אומרת הגמרא, שלוש תירוצים. מצא הנאה ממנה, אישה יותר יפה ממנה, הוא גירש אותה. הגדיחה תפשילו, הכניסה פרגיות לתנור ונשרפו. הוא רוצה להחליף אותה. ואומרת הגמרא, בגדה בו. למה צריך את כולם? תשאיר רק אחד. נראה לך שאם מישהי שרפה או מישהו ראה מישהו יותר יפה ממנה צריך לגרש אותה? למה? אם היא בגדה, את בגדה. לא, מה פתאום? מה רבי עקיבא אומר? מה פתאום? אוי ואבוי. אם ידעו שהיא שרחה והלכה ובגדה בו, אף אחד לא יוצא אחרי זה ללכת איתה. אף אחד. אז מה עשו חזל? נתנו עוד כמה תירוצים שיגידו. אתם יודעים למה הם נפרדו? כי היא הקדיחה תפשילו. כי הוא מצא מישהי יותר יפה ממנה. אז בגלל זה הוא עזב אותה. שלא יגידו שהיא בגדה בו, כי אם יגידו שהיא בגדה בו, אף אחד לא ילך איתה אחרי זה. לא צריך להגיד את האמת כל הזמן, כי האמת הורגת גם אנשים. קר קדוש, השיעור הזה היה בעזרת השם, לא כדי לפגוע באף אחד, לא כדי לעשות רע לאף אחד, רק כדי להעמיד את הדברים על דיוקם, ולעשות אותם בצורה של היהדות, ולא בצורה אחרת, ולא בצורה אנרכיסטית כמו שאנחנו רואים היום, בצורה כזאת לא יפה, בצורה לא מכבדת, בדעות של אנשים שהוא רוצה להגיד את הדעה שלו אבל לא אכפת לו שהוא רק את הבן אדם אפילו על ידו, זה לא מעניין אותו בכלל, אלא בצורה כזאת שאנחנו העם היהודי חי על דרך האמת, האמת ולא השקר. האמת זה הדרך של הקדוש ברוך הוא, שנאמר השם אלוקיכם אמת. קהל קדוש, אני מודה לכם על הזמן שהקדשתם לי ולשיעור הזה, שבעזרת השם, בזכות המשפחה היקרה, משפחת גוזי, השיעור הזה גם יראו אותו אלפי אנשים ברחבי הארץ והעולם. פחת, מעצרי היקרה, שקדוש ברוך הוא ישלח להם רפואה שלמה לאבא, לישורון בן שרה, שהשיעור הזה גם לרפואתו, וכל מי שמתחזק ממנו זה יהיה לרפואה שלו בעזרת השם, ולהצלחה של הבית הקדוש הזה, ושל כל המשפחה, ושל כל עם ישראל כולם, ושל כל הקהל הקדוש הזה, וכל מי שהגיע לפה. ואני רוצה להגיד לכם תודה רבה רבה רבה. אני יודע שהשיעור הזה אולי היה קצת לא קל, לא, אולי, הרב, אתה קצת מקצין, אני לא מקצין. כל מה שאני מדבר, אני מדבר או מהתורה, או מהגמרא, או מדברים שאני שומע כל יום, כל היום. ואני בא ואומר את הדברים בצורה שלא משתמעת לשתי פנים. אני בא ואומר אותה בצורה נחרצת כדי שאנשים ישתנו. מי שמכיר אותי יודע שמהשיעורים שלי אני לא מצפה שאנשים יצאו דוסים או חרדים או כל דבר כזה או אחר. אני מצפה שאנשים יפסיקו לעשות לאנשים אחרים דברים רעים. סור מרע ועשה טוב. והיום אנחנו בדור כזה שצריך לבאר את הרע. מבארים את הרע. שבן אדם יבין שזה שהוא אומר לחבר שלו את האמת בקבוצה בוואטסאפ ליד כולם, אבל זה האמת רבנו. אבל לא צריך להגיד את זה לפעמים. כי האמת הזאת היא גם הורגת. אומר בקבוצה של הבניין, הוא חייב להגיד את האמת. למה? כי הוא בן אדם גאפתן שרוח. הוא חייב להגיד את האמת. הוא לא יודע שהאמת הזאת היא גם יכולה להרוג. והכי גרוע, שקר. שקר גם הורג. בדרך שלו, לאט לאט, לפעמים גם אחרי שנים. אני רוצה שבעזרת השם אנחנו נתחזק מהשיעור הזה ונקבל על עצמנו, אני הראשון, כן, כמובן, להיות אנשי אמת. כי להיות איש של אמת זה מאוד קשה וזה עבודה של שנים.
אבל להגיע בסוף לשבת ליד הקדוש ברוך הוא. כי מי יעלה בהר אדוני ומי יקום במקום קודשו? נקי כפיים ובר לבב, אשר לא נשא לשווא נפשי ולא נשבע למרמה. לא להיות רמאים, להיות אנשי אמת, אבל אנשי אמת בלי לפגוע. קהל קדוש, תודה רבה לכם, אני מודה לכם שוב, משפחת גוזי יקרה, משפחת הצרי יקרה, ועתיה, שאני אוהב אותה, מאהבת נפש גדולה, את רם, את לירון, את כולם, בן ברד יוסף, ואת עדן, איפה הוא? איפה עדן? הוא לא פה? עובד, הקדוש ברוך הוא ישלח לו פרנסה טובה, תמיד, וייתן לו כל השפע שבעולם בעזרת השם, ושיזכה אותו עוד השנה הזאת לעמוד תחת החופה בעזרת השם. מעשים טובים, ויהיה לו שמחה גדולה בעזרת השם, וכל הישועות במהרה בימינו, אמן ואמן. אסי, דניאל, רם, תודה רבה לכם שהזמנתם אותי, אני מודה לכם מאוד על שבוע אחרי שבוע שכבר אני כבר פה, בתוך השכונה הנהדרת, ושתמיד אנחנו נזכה את הרבים בארץ ובעולם, ונהיה תמיד יחד, באהבת חינם, אמן ואמן. קהל קדוש, תודה רבה לכם, מי שרוצה להזמין גם, שיעור תורה, אם זה לבית, אם זה לבית כנסת, אם זה לכל מקום, אפשר לעשות את זה בטלפון שלי, ניתן אותו מיד, 052-977-1033. שוב אני אגיד, 052-977-1033. קהל קדוש, הודעה שוב פעם, תודה רבה לכם על הכל, מי ייתן ואנחנו ניפגש תמיד רק בשמחות טובות, ישועות ונחמות, והגיע המשיח במהרה בימינו, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה מצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.